שני לוחמים נפלו ביממה האחרונה בקרבות בצפון הרצועה ודרום לבנון. צה"ל מעמיק את ההתקפה נגד חיזבאללה ועל סף קיטור הגזרה הדרום הערבית, כולל כיבוש אל-חיאם. בג'באליה חוסלו כבר 1,300 מחבלים בדרך להקמת חלופה לחלוקת המזון כדי לשמוט את היכולת של חמאס לשלוט באוכלוסייה. ונתניהו מהחוף בעזה מציע למחבלים גלות וחמישה מיליון דולר עבור כל חטוף. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-411 למערכה להגנת ישראל. חיזבאללה טוען לארבעה 400 רקטות אל עבר הכוח, דרומית ומזרחית לאלחיים, כאן אוגדה 98 מתקדמת לכיבושו, לצד התקדמות לכפרים שובה ושבעה, מזרחית לו. אלוף פיקוד צפון גורדין, לצד מעוק 98 ומפקד הגיס הצפוני גולדפוס, קיימו הערכת מצב במקום. גורדין הודה למשרתי המילואים על תרומתם הרבה ואמר שיכולת האל של חיזבאללה ירדה דרמטית כשהמטרה הראשית של פיקוד צפון כעת היא לאפשר את השבת התושבים לבתיהם. אוגדות 91 ו-146 עוסקות כעת בעיקר בתיאור הכפרים בקו הראשון והשני. חיזבאללה טוען לירי רקטות וכטב"מים נגד הכוח במרון ארס. אוגדות 98 ו-36 עוסקות בפריצת הדרך קדימה ובעצם התמרון בלבנון. בין ראשון לשלישי חיל האוויר תקף 150 מטרות בדרום לבנון, בהן 25 מחסני אמל"ח ו-30 אשגרי רקטות. דיווחים מקומיים כי הכוח הגיע לאלביידה, כאן חיזבאללה טוען לשתי התקפות רקטיות ומרגימות נגד הלוחמים, זה אפשרי שכבר בימים הקרובים המקום ייפול. רב סמל במילואים, לוחם ביחסם של גולני, עומר משה גיאלדור, בן 30, נפל בקרב. מניין החללים מתחילת התמרון בלבנון עלה ל-42. שני מוצבי יוניפיל הותקפו בימים האחרונים מנפילות של רקטות חיזבאללה, האחד באזור הכפר רמיה במקום ארבעה פצועי או"ם, ובמוצב על יד הכפר שמה. אושר כי בתקיפה האווירית ביום ראשון חוסלו מפקד המבצעים ומפקד מערך הנ"ט של גזרת החוף של חיזבאללה, מה שאמור להפחיד ביכולת של ארגון הטרור ראשי לשגר רקטות לשטח הארץ. ביממה האחרונה חיל האוויר תקף 150 מטרות בדרום לבנון כסיוע לכוח המתמרן על הקרקע. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול 22 פעמים. המיליציות השיעות טענו להתקפת כתב"ם אחת. שר החוץ סער כתב מכתב ליושב ראש מועצת הביטחון המביע דאגה לאור התגברות ההתקפות מעיראק. בספטמבר המיליציות תקפו 31 פעמים, באוקטובר 77 ועד כה בנובמבר 58. סער כתב שמאז אוקטובר 23 הן שיגרו עשרות טילי שיוט אל עבר ישראל. מנגד ראש ממשלת עיראק אל סודני שלל את טענותיו והצהיר שזו הכנה להתקפה ישראלית ועל כוחות הביטחון העיראקים להיות מוכנים. כחלק מהשיחות כעת בווינה, איראן הציעה להפחית את כמות האורניום המאושר ברמת 60% ברשותה, אילו בריטניה, צרפת וגרמניה תחזורנה בהן מהטלת סנקציות על המדינה. לפי עיתון לבנוני שמתנגד את ציר ההתנגדות, השר דרמר, בעת ביקורו בארצות הברית, הציע להסיר סנקציות מעל חברות רוסיות וסוריות, אילו רוסיה ואסד יתחייבו למנוע ברכות אמל"ח לשטח לבנון. יישום של הצעה כזאת אומר החלשת הסונים בסוריה והאינטרס הישראלי הוא להמשיך את המב"ם ולפגוע בהתבססות האיראנית בסוריה עד כדי מרד סוני מחודש שישנה את מאזן הכוחות. היום יתקיים בביירות סבב שיחות נוסף בין הוכשטיין ליושב ראש הפרלמנט הלבנוני. לבנון עדיין מתעקשת לא להתיר לצה"ל חופש מבצעי מלא. לירושלים יש ספק רב האם צבא לבנון אכן יעמוד מול אנשי חיזבאללה ויילחם בהם כדי לפרק אותם מנשקם. דעת הקהל במדינה משתנה לרעת חיזבאללה, אך זה לא נחלש מספיק כדי ליצור את הקונסנזוס ללחימה ישירה נגדו. ביומיים האחרונים חוסלו במרחב ג'נין חמישה מחבלים, הוחרמו שבעה נשקים, הושמדו עשרות מטענים וארבע מעבדות מטענים לצד חמ"ל מבצעים. בחטיבת השומרון הוחרמו חמש מחטות לייצור נשק לצד חלקי נשק ונעצר מבוקש בחטיבת אפרים נעצרו שישה מבוקשים וביהודה הוחרמו כלי נשק כשתוחקרו עשרות מבוקשים כוחות הביטחון נאלצו לחלץ היום מהכפר דיר בלוט שני ישראלים שנכנסו פנימה מסיבות פליליות ונפצעו מאז פרוץ המבצע בג'באליה חוסלו כבר 1,300 מחבלים, הערכה כי בחלק הצפוני נותרו בין 100 עד 200 מחבלים. אך מספר זה יכול להיות גבוה יותר לאור אי נכונות הדיווח הקודם על כמות האזרחים שנותרו במקום. הג'יהאד האיסלאמי טוען לירי מרגמות נגד הכוח בג'באליה. בבית להיה, הג'יהאד וחללי אל-אקצא תקפו את הכוח שלוש פעמים בחילופי אש. טענות לשתי התקפות נגד המוצבים בציר מדרום. פלג הטרור, גדודי ההתנגדות הלאומית טוען לאש מרגמות נגד הכוח שפועל מזרחית לדיר אל-בלח, כנראה קשור למעבר כיסופים. רב סמל במילואים, רועי ששון, בן 21, מגדוד נחשון בחטיבת כפיר, נפל אתמול בקרב. רועי הוא החלל השמיני של חטיבת כפיר בתמרון ברצועה. החלל ה-28 במבצע הנוכחי במרחבים ג'באליה ובית להייה. החלל ה-377 מתחילת התמרון ברצועת עזה, והחלל ה-800. מאז פרוץ המלחמה. פורסם כי צה"ל נערך להישאר בג'באליה עוד שלושה חודשים ובכלל להחזיק ולטהר את צפון הרצועה כדי לאפשר הכנסת חברה אמריקאית פרטית שתחלק את המזון. עלות הקמת התשתית לחלוקת המזון והבטחתה תהיה עד 60 מיליון דולר. אתמול באוגדת עזה נתניהו, סמוטריץ' וכץ נפגשו כדי לבחון את ההתקדמות. המטרה כאן היא לשמוט את חלוקת המזון מידי חמאס כדי לשמוט את השליטה שלו על האוכלוסייה. חמאס לצד חמולות ופלגי טרור אחרים הקימו לפי דיווח ברויטרס כוח הגנה משולב, שילחם הכנופיות וכל מי שייקח מידיהם את חלוקת המזון ובעצם אלו יוצאים למסע הרג. מחיר שק קמח ברצועה עלה ל-100 דולר לעומת 10-15 דולר לפני המלחמה ומחיר קילוגרם אבק חלב ל-300 ש"ח לעומת 30 ש"ח לפני המלחמה. בימים האחרונים, מספר מאפיות הפסיקו לפעול בשל שדידת המשאיות. הקמת הכוח המשולב הזה מצביעה על התרחבות האנרכיה ועיבוד היכולת של חמאס לאכוף את הסדר לבדו. דווח כי ראש השב"כ ביקר בטורקיה ביום ראשון ונפגש עם שר ההגנה הטורקי כדי לקדם עסקת חטופים. כזכור, חמאס, למרות שהכחיש, העביר את משרדיו מקטאר לטורקיה. ארצות הברית הטילה סנקציות על שישה אנשי חמאס וכל מי שיעניק להם מקלט, שלושה מהם שוהים בטורקיה. הלחץ על ראשי חמאס חול יקדם עסקת חטופים בתנאי ישראל. אתמול התקיימה ברצועה הערכת מצב בין הרמטכ"ל הלוי, ראש הממשלה נתניהו, שר הביטחון כץ וראש השב"כ רונן בר. זו הפעם השנייה בה נתניהו מקיים הערכת מצב מהרצועה. הפעם הקודמת הייתה ברפיח. הערכת מצב הייתה גם לצד מפקד אוגדה 99 שתופסת את הציר לאחר ששבה למקום מפעילות בצפון והחליפה את אוגדה 252 וכמובן מפקד פיקוד דרום. לצד שר הביטחון נתניהו נשא דברים למצלמה על רקע החוף העזתי. הוא אמר חמאס לא ישלוט עוד בעזה, אנחנו מחסלים את היכולת הצבאית שלו ובצורה מרשימה מאוד אנחנו עוברים ליכולת השלטונית שלו והיד עוד נטויה, החמאס לא יהיה בעזה. נתניהו הצהיר כי מי שיפגע בחטופים, דמו בראשו, כי ישראל תרדוף אותם ותשיג אותם. ואז אמר, ואני אומר גם לאלו שרוצים לצאת מהמבוך הזה, מי שיביא לנו חטוף ימצא דרך בטוחה, הוא ומשפחתו לצאת החוצה, ואנחנו ניתן בתמורה חמישה מיליון דולר עבור כל חטוף. נתניהו מציע למחבלים למסור את החטופים לקבל הון ולצאת לגלות ישראל עוד נלחמת בחזית הצפונית ומשמידה את חיזבאללה וחותרת להסדר עם חופש מבצעי מוחלט היא כובשת את החלק הצפוני של הרצועה וחותרת לשמוט את חלוקת המזון מידי חמאס ובו זמנית מנסה לשחרר את החטופים מבלי לעצור את הלחץ להשמדת חמאס בכל אופן הקרבות ממשיכים זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-411 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.